באתר מדרג מדורגים מתקיני אזעקות ומצלמות ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי לכולם, שמי קובי ואני מתעסק עם מערכות בית חכם. היום אני רוצה לדבר על סוגים של מערכות בית חכם. יש כמה סוגים. יש את הסוג שהוא נקרא מערכות בית חכם עקביות, שבעצם אנחנו בתהליך הבנייה של הבית אנחנו מעבירים תשתית שונה מחשמל רגיל, ובלוח החשמל יהיה לנו בעצם בקרים שהכל ישלט, יגיע ישירות למתאורה בבית, וכל המתגים יעבדו בצורה אחרת מחשמל רגיל. אנחנו לא יכולים לקחת בית קיים ולעשות מערכת קווית של בית חכם, ובפתרונות לבתים קיימים שאנחנו רוצים להפוך את הבית לחכם, אנחנו בעצם עוברים לשיטה שנקראת שיטה אלחוטית, ולפעמים יש גם שיטה אלחוטית פלוס שמשולבת עם קווית על הפאזה של החשמל. בעצם מה שקורה, אנחנו לוקחים את המתג כמו שהוא, מחליפים אותו במתג אחר, ואז המתג הזה הוא בעצם הופך להיות חכם, ואז אנחנו גם יכולים לשלוט על הבית, אם זה שליטה, טלפון, ליצור תרחישים, לחבות את כל האורות ואת כל התריסים, אין סוף אפשרויות. אחד הדברים שאני רוצה לדבר עליהם זה בעצם שזה בית חכם, למי זה בכלל מתאים? קודם כל, אנחנו חיים בבית רגיל שהוא לא חכם, ובגלל שאנחנו לא מכירים את החוויה הזאת, איך זה לחיות עם בית חכם, בית שהוא ככה מנהל את עצמו לבד והופך את החיים ליותר קלים, אם זה שעכשיו אנחנו חוזרים מהעבודה ואנחנו רוצים רגע להתקלח וחורף, אז אנחנו מרחוק מדליקים את הדוד, אם זה עכשיו המזגן בקיץ שאנחנו רוצים להגיע בבית שיהיה מאוד מאוד נעים להגיע אליו, כל הדברים האלה, אנחנו בעצם יש לנו את השליטה המלאה על הבית גם שאנחנו לא נמצאים בבית, וזה בעולם שהכל הופך להיות בטלפון והכל נשלט, זה משהו שיכול להיות גם חוויה וגם משהו שהוא מאוד מאוד נוח. אפשר לקחת את זה לכיוונים אחרים, לטלוויזיה למשל, אם עכשיו יש לנו, לא יודע מה, סבתא שבאה לשמור על הילדים והיא רוצה לראות טלוויזיה, וזה לא כמו שפעם היה טלוויזיה, מחובר ערוץ 1, ערוץ 2, מדליקים וזה עובד. היום יש לנו רסיבר, מערכת קולנוע, יש לנו אקסבוקס, פלייסטיישן, עכשיו צריך משהו שינהל את כל הדבר הזה, לכו תגידו לסבתא להדליק את הטלוויזיה, לשים HDMI 1, להדליק את ה-YES, ואז לחוץ 12 בשלט בערוץ 2, זה פתאום נורא נורא מסובך. במערכת בית חכם נוכל לעשות את כל הפעולות, הסדר פעולות האלה, אם הוא אותו סדר, אנחנו פשוט יכולים לתכנת את זה, וזה פשוט קורה לבד. המערכת בית חכם תעשה את זה בשבילנו, אפילו גם מרחוק נוכל לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו יכולים ליצור לנו עולם שלם בלתי מוגבל של אפשרויות, שזה מאוד מאוד נעים ונחמד. אני רוצה לדבר רגע על העניין של חסרונות, חסרונות של בית חכם. אם לא עושים תכנון נכון של מערכת בית חכם, כל החוויה הזאת יכולה להיות חוויה נוראית. אנחנו יכולים למצוא את עצמנו מוצאים אלפי שקלים על תכנון של בית חכם ומתגים יפים ומשוכללים וים של טכנולוגיה, ובסופו של דבר מי שירכיב את המערכת בית חכם לא תיאם את הציפיות שלכם, איך אתם מתנהלים בבית, איך אתם מתנהגים בבית, איך הייתם רוצים שהבית יתנהג, ובגלל זה חשוב מאוד הקשר האישי עם החברת בית חכם שאתם עושים איתה. מי שעושה את יעבור איתכם בעצם, יבין ממכם מה חשוב, מה הייתם רוצים שיקרה בבית, משהו שבאמת יקסים אתכם ויעשה לכם ממש ממש טוב, ושם נכנס עד הפן האנושי ולא הפן הטכנולוגי. רוב המערכות יודעות לעשות כמעט את אותם פעולות, המערכות החדשות בעיקר היום הן הופכות בעצם להיות כמה שיותר פשוטות, שאתם בעצמכם תוכלו לתכנת ולעשות תרחישים, זמנים, ולא צריכים אף חברת בית חכם, מה שבעבר היה עולה המון המון כסף, כל פעם צריך להביא תכנת מבחוץ שיעשה את העבודה בשבילנו. אז בקיצור, אפשר לעשות בית חכם וזה יכול להיות דבר נפלא. חשוב לדעת עם מי ומה לעשות עם זה. קבלו הרבה המלצות, תבקשו, אם אתם עושים דרך חברת בית חכם, לקבל המלצות מלקוחות שהתקינו והם מרוצים, תשמעו את החוות דעת, תשמעו הרבה מאוד דברים, מה הם עושים, היו עושים אחרת, משהו, וכל דברים שיכולים להאיר את עיניכם. זה נורא נורא חשוב, כי זה בסופו של דבר בית שאתם חיים בו ולא אף אחד אחר. אז החוויה היא שלכם ולא של החברת בית חכם. היא נטו שלכם, מה אתם הייתם רוצים, מה כיף לכם, מה טוב לכם, ושמה זה קורה.
באתר מדרג מדורגים מתקיני אזעקות ומצלמות ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.